שיר של זייד. כתב אותו אלכסנדר פן מהחבורה פה. וזעירה הלחין. פעם ועוד שלח ועת רסן ורגב חובקות הידיים שחר האוס אופל העד סלע והיתומים הם עדיין לילה וקף יום מחרשות זהו הקף זהו האות לא גל מודעת ארצי היוקדת זו הקסת לי מעול מתפרק אנו הפכנו אותך למולדת מסחה תל עדש תל חי שייך אברק אומץ ניצב מורך קרות זהו הצו זאת היא חירות כי ציווה אני חירות האדם הפשוט על גבעות שייך אברק וחרטיה חרטיה